הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה תנאים מצוינים למשכנתא נוחה עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה אני לא רוצה לקבל החלטות לקחת אחריות להתחשב בנסיבות לדעת מה אמרו אתמול בחדשות אנשים קטנים עם בעיות גדולות אני לא רוצה להתבגר להשלים להסתגר לקבל את זה ולוותר אני לא רוצה להתבגר לא רוצה את הבוס על הראש שתיים חוניות וילדות שלוש ועד הבית משמר השכונה לריב עם השכנים ולטפל בגינה לא צריך להחזיק מניות לקנות חיים זה לא אומר לחיות ללמוד להתפשר ולעגל פינות המון מציאות אבל אין חלומות לא רוצה להתבגר להשלים להסתגר לקבל את זה ולוותר אני לא רוצה להתבגר לא רוצה להתבגר להשלים להסתגר לקבל את זה ולוותר אני לא רוצה להתבגר שהכל כבר צפוי וגלוי וידוע ואין יותר סודות, הכל בתוך הריבוע להיות מכובד, מיושב ורגוע לשלם את המיסים, לשלם את הביטוח אני לא רוצה לאבד את זה ולהפוך להיות אחד כזה אבל לא קונים אותי כל כך מהר